Body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, the legs rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body. שלום לכם, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו ואנחנו מקווים שתהנו ממשחק הידידות הזה. סגי כהן נמצא כאן ויסביר לנו מה יקרה כאן במשחק היום. זה אחר צהריים נפלא רב עם מזג אוויר נהדר גם לשחקנים וגם לאוהדים. והמשחק מתחיל עכשיו. בן דיין. רביבו, הוא מצליח להמשיך לעבר רחבת היריב. השופט לא מרוצה והוא מחזיר אותם לאחור. זהו כרטיס צהוב, השופט לא אהב את הכניסה הזאת. רק קצת פזיז כאן וזה בשלב כל כך מוקדם של המשחק. איזה סיום יוצא מהכלל. הכדור הגיע אליו בגובה המתאים, בדיוק כמו שצריך, והוא שחרר מספרת אדירה ששלחה את הכדור לתוך הרשת. הם לא בזבזו את הבעיטה החופשית הזו, יופי של ביצוע. יכול להיות שאתה צודק, סגי. כן, זה בהחלט נראה טוב. הם הצליחו להבקיע את שער היתרון. עובד קשה כדי להשיג את הכדור הזה באמצע המגרש. והם מאבדים את הכדור. הוא שדד אותו במקרה הזה. שלח. רביבו. רביבו! הוא ממשיך לשלוט בכדור. והוא נגח את הכדור מאזור הסכנה. עשה נכון כדי להשיג את הכדור. הם השתלטו על הכדור באמצע המגרש. ברומר. וז'ינסקי. וז'ינסקי! יש לו שליטה טובה בכדור. השוער מצליח להתאושש מהנפילה שלו. הוא ירגיש יותר טוב אחרי שסוף סוף הוא יצליח לעצור כדור רמי. הוא מרחיק את הכדור אל החלק הקדמי של המגרש. וז'ינסקי! והטיפול הזה גרוע ולכן זהו כדור עונשין, איך שלא תסתכלו על זה. הוא בקושי היה מעבר לקו רמי. בטלוויזיה זה נראה קל. וזה נכנס בלי שום בעיות. יופי של פנדל. בואו נראה את הפנדל בהילוך חוזר. ואחרי השער השני אפשר לומר שהם שולטים במשחק. הוא השתלט על הכדור בהגנה. והוא נוגח. הכדור הזה נלקח על ידי השוער. והוא מרחיק את הכדור מהרחבה. מוסר קדימה. הם צריכים תיקולים כאלה באמצע המגרש. בן דיין. איזה ריצה טובה. בן דיין. וזאת עצירה נהדרת של השוער שרק נוגע בכדור ועודף אותו. איזה שער! אני אומר לכם, בעיטת מספריים מעולה. הוא עשה דבר מדהים. שער יפה שהגיע אחרי בעיטת קרן טובה. אני חושב שאתה צודק במקרה הזה, סגי. זה היה מהלך מצוין. וזהו כמובן השער השלישי. עכשיו התוצאה 3-0. וז'ינסקי, הוא בהחלט הולך אל השער. וז'ינסקי. תיקול טוב במרכז המגרש. רביבו. רביבו!
איזה שער אדיר! בעיטת מספרת מעולה, והאוהדים משתוללים. בדיוק ככה רמי, הוא חייב להיות מרוצה מהשלישייה שלו. כן, יש לו הרבה ביטחון ליד השער. אם כן, התוצאה 4-0, ויש לנו כאן משחק חד צדדי. וז'ינסקי שומר על הכדור היטב, יוצא מן הכלל. האוהדים נהנו, אהבו את זה כשהמספרת בוצעה באופן מושלם, והשוער לא מבין מאיפה זה בא לו. עוד שער, וכל כך מהר. כן, הם בהחלט מצליחים להדהים אותם כאן. So good to be back.